שי, נעמה, יובל, רצינו להגיד לכם תודה בדרך שהכי מתאימה לכם, אז בבקשה. בוא נצל הגזמת, המלוקה, שנתי ומגדיס. איך היא הולכת לה בשקט בין הפנימיות? יש עשור אחד מכסף ונעליים מבריקות. היא הולכת מדוגמת, לא עושה שטויות. איך היא אהובה על הקבוצות, כוח נשי ששולט בכפר. תעצבן אותן, הסיפור שלך נגמר. לא נכון לרגע, גם לא בקטנה. מתנה, אני מבקש רק עוד שעה, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. תישארו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. בבקשה תתנו פה עוד שנה. בוקר טוב, שבוע חדש. הולכים לבית ספר, אך הילד מנסה שיהיה בסדר. אני יושב ונבחן, והיא על הכיסא ליד. רואה אותה, תשובה נזכר, והיא כמו מחשב נייד. אז אם בא לך משימה, יש את קריאת יערים, ואם בא לך לקרוא, יש פה חניכים שווים. ליד המכינה, בדירה קטנה, קרה לה בכיף, חבורת בנות שונה, בחיוך ובשמחה, הן תומרות למדינה. גם השנה, תנו פה רק עוד שעה, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. תעשו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. בבקשה תצאו פה עוד שנה. עשו שבתות, השקיעו המון, הגנו לי"א את הצו הראשון, עשו שבוע צה"ל, קישטו מועדון, עשו פעילות, חיברו לחידון, יושבת, חושבת, מקשיבה לי המון. יאללה! איך היא עושה את זה נכון? יש לה ערכים כמו של גנדי. מה? כל אחת מהן היא מקסי. מה? רגישות אין אכן, לא זה לא ייתכן. כמה מדהימה היא. אז מה אם יש גרעין? אנחנו יותר חשובים. ואז מה אם זה סגור? תישארו בקריית יערים. עוד שנה, עוד שנה. תישארו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. בבקשה תתנו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. מתחננים לעוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. נו מה אכפת לך? עוד שנה, עוד שנה, נה נה נה. עוד שעה, עוד שעה, עוד שנה, עוד שנה. תישארו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. תישארו פה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה.